לכבוד ההשקה של ג'סטיט באשדוד, הזמנו כמה אשדודים לדבר איתנו על אוכל. השיער גוד? אפשר למהר, יש לי סיאנס. מה אתה אוהב לאכול? הנערף, אופיון. מה אני אוהב לאכול? סביח? זה נחשב? אסבסט. וואלה, אני אוהב את הכל. ספגטי, אטריות. הנודלס את אוהבת. נודלס, מקרוני. את אוהבת מקרוני, במיוחד של סן צ'וסי. אין, אני אישה של אטריות, תראה. יש לי תמיד איתי בתיק. ואתם מזמינים לפעמים אוכל הביתה? מזמינה. איזה, הכל פה פח. השליחים הכחולים נוסעים ברוורס, המבחר ברמה של בופה בהזכרה. סורי, ירח מלא. שברתי מגש אירוח. הנה 1,000 יורו, אני רוצה שתגיד דפנה דקי לדבר הכי חשוב שיצא מאשדוד. רונן יודע לזהות כל מזון לפי ריח. די, שירי, את מביכה אותי, די. תביאו כיסוי. די, שירי, לא מתאים. עוגה עם מקלות. נכון, אלוף! זה קל. אתם יודעים שג'סטיט משיקה שירות משלוחים באשדוד, כן? מה זאת אומרת? אתה צוחקת עליי. אני לא מאמינה. מה זה? איזה לארד. אשתי תשתגע. אתה מסתלבט? שונית. זה הכי משתלם בפער, ואני הרי מבין בכספים. אני איש עסקים. הכל אני אומר לך. הרמות! היום עושים גבות בפארק לכיש. אופיון, טופו, מנסרה. אני בוחרת לחיות. המחשבה שיש בעיר שלי שירות שמביא לי אטריות עד הבית זה... אשדוד, מגיע לך טוב יותר. חדש בעיר, אפליקציית ג'סטיט. למשלוח טעים יותר, מהיר יותר, משתלם יותר. ג'סטיט, מגיע טוב יותר. תסגרי לנו איזה חופש, רומניה, משהו כיף. זוכרת שהוצאת לי תמיד שם.